היי חברים, מה קורה? אני לידור, והיום אנחנו בסרטון מאוד מאוד מגניב, גם שונה, כמו שאתם רואים בתקופה האחרונה, אני מעלה סרטונים קצת שונים מהרגיל. אז ככה, אני רוצה לספר לכם קצת על החנות שלי ומה שקורה איתה. אנחנו עוד לא בקריסמס, הייתי אומר לכם את הדבר הבא, עוד שבוע וחצי, שבועיים, אתם תתחילו להרגיש את הגל מחירות מטורף, אתם תגיעו לשיא, אבל זה המצב שאני הגעתי. היום, סבבה, זה אשכרה בתקופה האחרונה, זה המצב שאני הצלחתי להגיע אליו, 171 פידבקים ביום אחד, ביום אחד, עם חשבון עם לא יותר מדי מוצרים, איכותיים מאוד, הכל כמובן קשור לשיטות הייחודיות שאני מלמד ומיישם, גם בקורס שלי וגם עם עצמי. אז כמו שאתם עכשיו הולכים לראות, אתם הולכים לראות תמונה של ממש כל ה-171 פידבקים, כמו שאתם רואים, today's feedback, 171 feedbacks, זאת הלשונית מהסלר רב, מי שמכיר, מי שגם, לא יודע, קצת סקפטי, אומר, מה זה פוטושופ? אין לי מושג בפוטושופ, אין לי את האפליקציה של פוטושופ, ואני גרוע בעניינים הטכניים האלה, באמת. זה 171 פידבקים ביום אחד, לא מחירות, פידבקים. ואם אתם רוצים גם להגיע להצלחה הזאת, אתם רואים פה גם הצלחה מוכחת, באמת מוכחת גם שלי וגם של כל התלמידים שלי שבאמת באמת מתמידים, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה פשוט להיכנס לאחד הסרטונים שלי ביוטיוב. למשל, סתם אנחנו, אם אנחנו נרד למטה, פה נגיד בסרטון הזה, זה הכותרת למי שלא רואה. יש לנו פה כמה לינקים, לינק לקורס eBay, הבסיסי, הכרת eBay ומה זה דרופשיפינג, אנחנו מתחילים ממש, שיעור שני זה סיפור אישי שלי למוטיבציה בשבילכם, בכדי שגם תוכלו להכיר אותי, ושיעור שלישי סילבוס לקורס ולא לשכוח לגלול למטה, ושיעור רביעי גם הוכחות שבאמת באמת התלמידים שלי מצליחים וגם אני. בואו ניכנס שנייה לשיעור השלישי, סליחה, לחצתי על השני בטעות. אז ככה זה בעצם נראה, זה הסילבוס לקורס, אני שנייה אסתום לעצמי את הפה. סבבה, אז יש לכם פה סרטון של 15 דקות שמסביר על הקורס, אני כבר חייב לעדכן, הדברים השתנו ממש, הקורס התעדכן ממש מאז וגדל והשתפר. אלו כל הסטטיסטיקות, אני לא מתכוון לחפור לכם יותר מדי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לדף הזה, שאגב, ההצעות פה הן באמת לזמן מוגבל, אני לא מכניס כל אחד הקורס שלי, אני אישית אתמול גם דיברתי עם בן אדם, חרדי יוצא בשאלה, הוא שאל אותי אם הוא לא יודע ABC, האם יכול להצליח ב-A, ואמרתי לו, אין לך לאיפה להיכנס, אני אומר את זה בפרצוף, כי באמת אכפת לי מכם, ואני גם, כמו שאתם רואים, אני לא מוכר כאן חלומות, אני מציאותי איתכם, ואני מדבר איתכם באמת באמת תכלס. אז אתם רק צריכים לגלול את הסרטון כלפי מטה, פה זה סרטון של התלמידים מספרים, הוכחות שבאמת אנשים מוכרים, מחזורים מוכחים בעיניים, תוצאות, תמיכה, הכל, הכל, הכל נמצא פה, גם שני סיפורי הצלחה בקורס שלי, תלמידים שאני באמת באמת כל כך אוהב אותם, ועושים לי טוב על הלב, אתם מוזמנים גם לראות, דותן שאני מאוד אוהב אותו, וגם החבילות, יש לנו בעצם את החבילה הבסיסית ביותר, 597 שקלים, חבילה קצת יותר גדולה, 997, 1497 ו-1997, כל אחד מהחבילות פה, זה בעצם חבילה הזאת, פלוס ליווי ושיעור פרטי, זאת אומרת שפה אתם תקבלו שיעור פרטי אחד עם חודש ליווי, פה שלושה שיעור פרטיים עם חודשיים ליווי, ופה חמישה שיעור פרטיים עם שלושה חודשים ליווי. מה זה בעצם אומר? זה קבוצת וואטסאפ בוטיק, בנוסף לקבוצה הרגילה, לתמיכה מיידית, התאמה אישית של התוכן, פשוט אני לא רואה עוד משהו כרגע בשוק שנותן ערך כמו שאני נותן, מחירים כמו שאני נותן, וזה פשוט הגשמת חלום בשבילי, מה שאני עושה, אז אתם ממש ממש תסמכו אותי, אם תפנו אליי בוואטסאפ, תפנו לאחד העובדים שלי, תרכשו את הקורס, זה ממש ממש ישמח אותי ותסמכו עליי, 100% הצלחה. מבחינת, לא יותר נכון 100% הצלחה, 100% שביעות רצון, הייתי אומר בביטחון,
אז באמת אני ממש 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 מודה לכם שאתם בכלל נמצאים איתי פה. במידה ואתם באמת מעוניינים, זה הפלאפון שלי. 050-661-4332. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק לסמס לי בוואטסאפ, אני אדבר איתכם בהקדם ואתן לכם פרטים עוד יותר קדימה. אתם יכולים גם פשוט להשאיר פה פרטים ולהמשיך הלאה. אז אם אתם באמת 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 רוצים להגיע ל-171 פידבקים ביום מחשבון eBay אחד, כדאי לכם לדבר איתי בוואטסאפ. זה דבר שאני יכול להגיד את הדבר הבא, כל מי שעשה אי פעם קורס בכל מקום כלשהו, אני יכול לחדש לו ואני יכול להתחייב לו את זה, ואם אני לא מחדש לו אני אחזיר לו את כל הכסף בחזרה. זה עד כמה אני בטוח, ומן הסתם דברים כאלה אתם לא רואים כל יום, וכמו שאתה רואים צילמתי מהפלאפון האישי שלי, זה לא איזה משהו פיברוק. אז תודה רבה לכולכם על ההקשבה, ואנחנו נתראה בוואטסאפ. תודה לכם.